ברוכים הבאים למערכת החדשה של חשבונית ירוקה. היא מציעה חוויית עבודה חדשנית, נוחה ומהירה. בואו נתחיל את הסיור. בחלקו העליון של המסך תמצאו את התפריטים הראשיים ומצד ימין את תפריט העזר. בחלקו השמאלי את כפתור הפלוס ואת שם העסק. כפתור הפלוס הוא כפתור ההוספה. מה הוא מוסיף? כל דבר שתצטרכו. למשל, כשתהיו בתפריט מסמכים, לחיצה עליו תאפשר הפקה של מסמך חדש. כשתהיו בתפריט לקוחות, לחיצה עליו תאפשר הוספת לקוח חדש. כך גם לגבי פריטים. נעבור לזכוכית המגדלת. זכוכית המגדלת מאפשרת לחפש ולמיין לפי מיקומכם בתפריט. לחיפוש מסמכים, פשוט גשו לתפריט המסמכים. לחיפוש ומיון פריטים, גשו לתפריט פריטים. שימו לב שגם משתני החיפוש השתנו לפי מיקומכם. אם אנחנו כבר כאן, בואו נכיר את תפריט העזר. הוא קבוע ותמיד יהיה שם בשבילכם. תמצאו בו את הפרופיל האישי. אפשר הצצה? תודה. מתחתיו תמצאו קישור למרכז המידע. לחיצה עליו תוביל אתכם אל ספריית המדריכים המעודכנת. אנחנו בטוחים שתמצאו שם תשובות לכל השאלות התפעוליות שלכם. ואם לא, ממש מתחת תמצאו את כפתור התמיכה ויצירת הקשר. בשורה הראשונה, הקלידו כל נושא שיש לכם שאלה לגביו, וכישורים רלוונטיים כבר יופיעו מאליהם. אחרון חביב, בפינה השמאלית העליונה, יופיע שם העסק. לחיצה עליו תפתח גלילה למעבר בין עסקים, למי שמפעיל מספר עסקים תחת אותו מנוי, ויציאה מהמערכת. מה עוד כדאי לדעת? בכל הפקת חשבונית תוכלו לבחור בקלות באפשרות סליקת אשראי והעברה דרך פייפל ופיוניר. מערכת הדוחות תאפשר לכם להיות עם היד על הדופק בכל הנוגע להכנסות, תקבולים וחיובים. אנחנו מאחלים לכם עבודה מהנה ואפקטיבית. להתראות!